לשעשועון שישגד קיץ 2018. מונית לחתונה של גון ומור. יהיה לנו פה משפחה, חברים, צחוקים, אולי גם קצת מבוכה, אבל יהיה בסדר, תצטרפו אלינו. מה זה? ברוכים הבאים! ברוכות הבאות! אנחנו פה עם מי? עם החברים של גון? עם החברים של גון. אהלן, ברוכים הבאים. שלום, בואו. בבקשה. אהלן. ברוכות הבאות למונית, לחתונה של גון ומור. וואי, איזה מונית. אנחנו פה עם משפחה של מור, ברוכים הבאים לשעשועון שישגע את הקיץ, מונית לחתונה של מור וגון. ברוכים הבאים לשעשועון שישגע את קיץ 2018, מונית לחתונה של גון ומור. עולה! מוכנים להתחיל עם השאלה הראשונה? גון ביקש חיית מחמד. מה הוא ביקש ומה הוא קיבל כשהיה ביקש חתול? ביקש ארנב. ביקש חתול, ביקש ארנב. קיבל כלב. לא, ארנב. ארנב? מה יכול להיות? ארנב אולי, לא? ביקש אריה, קיבל כלב. ביקש גמל, קיבל חמור. היה לי כיבוש, זה אולי חיה גדולה. חמור כאילו? חמור אולי. חמור. לא, סוס, הוא ביקש סוס, קיבל חמור. רגע, אני אגיד לך, סוס וחמור. חמור, קיבל חמור. קיבל... ביקש סוס, קיבל חמור. יפה מאוד. ואני שמעתי עוד פרט, נו, שאחותו אמרה לו שמור תפוסה, והוא אמר לה תנסי בכל זאת. הלאה. אני רק מציינת את העובדה הזאת. אתם צודקים ב-100%, כל הכבוד. שאלה שלישית. מור חוזרת מהדייט, נפגשת עם אמא שלה. מה הדבר הראשון שהיא אומרת לאמא שלה? 1. וואו, זאת אהבת אמת. 2. שמעי, זה לא ילך. ג. סבבה והכל, אבל קיבוצניק. 2. קיבוצניק. וואו. קיבוצניק. הוא גר בדרום? לא, הוא גר לחוק בדרום. מה, איך אני אגור בדרום? גם אני אמרתי שזה לא ילך, אז תומר, ככה זה הכי הולך. אוקיי, אז מה אתם אומרות, נו? 2. 2, זה לא ילך. זה לא ילך? נו, זה לא זה. לא בא בחשבון, לא מתאים. הבחור סבבה, אבל זה לא זה. לא נראה לי ילך. לא נראה לי ילך. נראה לי גם. חד משמעי. צודקים. מי נולד יותר שמן? אני יכולה להגיד לך, מור נולדה מאוד מאוד גדולה, עם ים של שערות שחורות ככה, כשהייתה בת חודש לקחתי אותה לה. בחזה. לא, לא, היא הייתה מאלפת. מאלף. אבל כן. בתור דובי. היא הייתה... בתור דוב, היא הייתה מאלפת. כן, כן, כן. אם היא הייתה דוב, זה היה מרגש. גם זה, אבל... חבל לך על הזמן, איזה שער היה לה שחור. לא, לא, היא הייתה מדהימה. מדהימה. היא נולדה יותר גדולה. מור. מור, זה סתם תורקת, גון, ברור שגון. גון גונזילה, לא? כן. גון זו. לפי השאלה שלך בטוח מור. כמה גון נולד, את זוכרת? הוא לא היה בבית שמן, הוא סתם היה קטן ומרוכז כזה. הוא נולד בוואקום. אנחנו מאמרים שמור נולדה 3400. 3400. אתן צודקות, אבל... אבל רק שתדעו, רק שתדעו, מור נולדה 3885. בבקשה. איזה מנהג ידוע היה לגון כשהוא היה רואה משחקים של הפועל, הוא ממש אהב.
היה לו אמונות תפלות. א', לובש את הגרביים שהוא לא מחליף, לו גרבי מזל. ב', צבע אדום. ברור, שהיה פועל. ב', מנשק את המנוי ושם אותו על הטלוויזיה. ג', היה לו ביצי מזל. אני מאמר על המנוי. המנוי. נראה לי אין לו אומץ. מאמר על הפגזל, אין לי אומץ. נלך על הגרביים, לא על המנוי יותר. מנוי בטוח. כן, לא משנה. לא מנוי. תשובה סופית. אני הייתי הולך עם הגרביים. גרביים, אתם טועים! המנוי, חביבי, המנוי. שנה, מנוי. איפה מור וגון קיימו את הדייט הראשון? אני גבר אחרי הכל, אין לי מושג בדברים האלה. מה בנות, קדימה שלכם. הם ישבו באיזשהו מקום. איפה היה הדייט הראשון? מה אתם אומרים? אני כדורגל, אני בטוח. כדורגל, מה נראה לך שאולה? אני אומרת, הפגישה הראשונה בים. אני גם אומר ים. אני חושב שהוא לקח אותה לכדורגל. גזיבו, לא? בגזיבו. אז הלכתי. לחוף? לחוף. לא לוקחים לחוף. גלגל הצלה, חכי שנייה, גלגל הצלה. לא, דייט ראשון לא עושים לחוף. גלגל הצלה, נו. הייתי הולך על הים בארצי. חוף הים בארצי. בים. אני, היות והרצליה קרובה אליי, אני אלך על הרצליה. הרצליה, אנחנו באת הרצליה. הרצליה, בנות, כל הכבוד. יפה מאוד. מור וגון גרים ביחד. מה מור לא עושה בבית? יש זה, איפה אמריקאי? מבשלת. כלים. רגע. מה היא לא מוכנה? תן אופציות. לא, רגע, מה את צריכה? מה עשית לך אופציות? הוא חייב לך משהו? לא, שלוש שאלות. אני אגיד לך, מור לא אוהבת לעשות כלים. תפיסה. נכון? קל. תפיסה. מה אומרים? נקות חלונות. מור לא שוטפת כלים. סופי. הבייש הבמרה, אני רואה כפול, אז אני מגיש את היד, אני לא יודע למי, אתה מבין? גון, אתם יודעות, שחקן כדורגל מעולל, אבל הוא אוהב לשחק, אוהב להפקיע, הוא לא אוהב לעמוד בשער. מה התירוץ שלו? למה הוא לא יכול לעמוד בשער? אולי כי הוא נמוך. כי הוא נמוך, איזה נחמדות אתם, נו? כי הוא לא תופס את כל הגודל של השער. הכתף. הוא גנב לי את השאלה. זה שלי שנים. הוא נמוך. הרגליים שלו. רגליים קצרות. אתם ממש משפחה נחמדה מאוד. מה זה יכול להיות? אם הוא לא רוצה להיות שוער, אז משהו ביד. זה לקט. אחריות גדולה מדי. את המרפק. לא, מרפק. יאללה, נותן לכם את זה. בעיה ביד. יאללה, בעיה ביד. לחתונה, חבר'ה, אנחנו מתקרבים ליד. וואי. גון היום הוא בחור רגוע, הוא בחור רגוע ונחמד, אבל כשהוא היה קטן הוא היה קצת עצבני, היה נכנס להיסטריה של עצבים. איך היו מרגיעים אותו? קפים של אימא, נו, עזוב, קצת תמיד אוכל. קפי עצבים. א', כדורגל. לא, רגע. א', זה הגיוני, אבל גם המקלחת קרה זה... מצד שני, מתלבט פה עם העניין של המכות בתחת. לא, זה בטוח שלא. השירה. ממש לא. אז נלך על השלוש. אנחנו הולכים על שלוש. יאללה, גימל. מה זה גימל? מה, אתה שואל אותנו? אני שואל שאלה על שאלה. גימל, מכניסים אותו למים. מכניסים אותו למים. איתי היה מכניס אותו למקלחת, שם עליו מים חריף. יפה מאוד! אנחנו מגיעים ליד. שאלה אחרונה. איפה גון הציע למור נישואים? וואו, בואי, איזו שאלה קשה. איפה הוא הציע לנישואים? איפה זה היה? אני זוכרת את התמונה שהראו לי של הפיקניק הזה וזה, עם הבלונים, אוקיי, יפה, עם יפה, הסלסילה. נו, איפה? ואין יהיה נרדמת. אוקיי, אני יודע. מערבל, עם סטיול. ליד, נכון. לא, מערבל. הוא הכין לה משהו... ספר. היה מישהו שאני לא זוכר מי זה היה, אבל הוא הכין את המקום. מערבל, תכינה. אחותו ו... טוב, פר, טוב. כן. לא, למה נתת לה לבד? לא. שרה שאלת ממה שנתת לה לבד. לא, תקשיבו. הציפייה הייתה של המשפחה
שזה יהיה בהודו. אבל זה לא קרה. מה, מחוץ לגבולות ארץ הקודש? תקשיבי, ואחר כך הם יצאו לצימר, ושם הוא קרה בערך, כמו שאומרים, ושלף טבעת יפה. ובסוף היה טבעת, והיא לא ראתה את הטבעת. פספסה את הקטע הכי ברור האחרון, כן. זה תמיד קורה לה שהיא מפספסת את הדברים הכי חשובים. האמת שכן, זה מוטיב, זה מוטיב חוזר. רגע, התשובה נכונה? תשובה אחת ברור. משפחה יקרה, הגענו ליד, כל הכבוד, הייתם מצוינים, תנו לעצמכם כפיים. מילים אחרונות למור וגון, משהו לחתונה? אוהבים אתכם, שיהיו לכם חיים מדהימים. שלא ייפצע מהכוס. אלי, מה את רוצה לברך את גון ואת מור? קודם כל, הרבה בריאות טובה. הייתם מצוינים, כל הכבוד. תודה רבה. נתראה בחתונה. תודה רבה. תודה רבה, יאללה, כיף. זה היה אינטנסיבי גם. ואני עוד לא מקבל כסף. לא יאמן, היא אמרה לו כן, אח שלנו מתהתן, לילה לבן, קלה וחתן.